ערב טוב בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמיו ירוויח. אני לא במרכז, במרכז או לא? עכשיו בסדר, רגע עזוב עזוב. הערב הוא כהכרת הטוב לקדוש ברוך הוא לקירוב הגאולה בחסד וברחמים לביעד משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. אמן. רפואה שלמה, הצלחה מרובה וחזרה בתשובה מהרה לטל בת אל בת רות, רות בת מרים, יאיר אברהם בן מירב שירה ויובל יעל בת מירב שירה וילדיה. זרע בר קיימא מהרה לאליה בת מירב שירה ושי אשר בן יהודית. תשובה רפואה שלמה מהרה לאבנת בת זהודה ישרג בת אסצ'ילה וכל צאצאיהן יזכו להינצל מהחיסונים Amen. ולעילוי נשמת עזרא בן סעדה שרה יעקב בן רזל ומרים בת סעדה שרה ולעילוי נשמת הוריים נוחתם עדן שלומי בושה פה מקדימה בוא מהם מה עיקרי התשובה? מה מעכב להלכה במי ששב בתשובה לפי רוב הראשונים? צריך חרטה, עזיבת החטא, קבלה לעתיד ווידוי. איך עושים זאת? רבנו יונה כותב בשערי תשובה הוא מודה ועוזב ירוחם פירוש אף על פי כי יסודות התשובה שלושה חרטה וידוי ועזיבת החטא החרטה והוידוי בכלל מודה כי המתוודה מתחרט ואין תשובה פחותה משלושה אלה כי המתחרט ומתוודה ואיננו עוזב החטא דומה למי שטובל ושרץ בידו שלא עלתה לו טבילה אכן מודה ועוזב ירוחם כי הוא בעל התשובה אף על פי שיש לתשובה מדרגות רבות כמו שביארנו עשרים מדרגות לדעת רבנו יונה עיקרי התשובה מעכבים את התשובה שניים שהם שלושה חרטה ווידוי ועזיבת החטא רבנו בחיה, כותב בספר חובת הלבבות שער התשובה פרק ד' עיקרי התשובה ארבעה הראשון יתחרט על העוונות שעשה השני יעזוב אותם ויסיר מהם שלישי יתוודא שעשה אותם ויבקש סליחה עליהם, והרביעי יקבל על עצמו בליבו ובמצפונו שלא יעשה אותם עוד. כשמקיים בעל תשובה את ארבעת העיקרים הללו עם כל הכללים הפרטים והדקדוקים הבורא מכפר לו על עוונו וסולח לו על פשעו ואפילו אם עשה חטא שעליו נאמר לא ינקה, כגון שנשבע לשווא, שכתוב בעשרת הדיברות שהשם לא מנקה על זה, או שחטא עם אשת איש. התשובה פועלת והבורא מקל עונשו בעולם הזה ומטיב לו בעולם הבא וחוזר להיות בגדר צדיק. אז מה הוסיף רבנו בחיה על דברי רבנו יונה? את הקבלה לעתיד שהוא לא חוזר יותר לחיסלה. ועכשיו עיקרי התשובה להרמב״ם. אותם ארבעה עיקרי תשובה מבוארים גם בדברי הרמב״ם בהלקו תשובה פרק ב' הלכה ב', רק הסדר שונה. ומהי התשובה? שיעזוב החוטא חטאו ויסירנו ממה חשבתו ויגמור בליבו שלא יעשהו עוד וכן יתנחם על שעבר ויעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לזה החטא לעולם וצריך להודות בשפתיו ולומר עניינות אלו שגמר בליבו והאמת, ארבעה עיקרי התשובה הללו רמוזים בישעיה הנביא א' ט' ז' רחצו, היזקו, הסירו רוע מעל עליכם מנגד עיניי, חידלו הרע. מבאר הגאון מווילנה, כי בפסוק הזה רמוזים ארבעה דרכי התשובה, רחצו, חרטה על העבר. הזקו, יתוודה בפים על מה שעשה. הסירו, יתקנו מכאן ולאבת דרכיהם. וחידלו הריאה, יקבלו על עצמם לחדול מכל החטאים. הגאון רבנו חיים מבולוז'ין, כותב בסגנון שונה בכתר ראש. עיקרי דרכי התשובה מדאורייתא, חרטה, עזיבת החטא בלב שלם, וקבלה על האבא, בחכמים זיכרונם לברכה, החמירו גם בצום ובכי ומספד ושאר דברים. בזמננו מקיימים צום ובכי ומספד, בעיקר עזיבת החטא בעיקר עזיבת החטא אינם מקיימים. מבואר מדברי רבנו שאף על פי שצריך להתוודות בפיו, מכל מקום אין הווידוי לעיכובה בעיקר התשובה, אלא חרטה בלב, עזיבת החטא והקבלה מכאן ולהבא. בעוד שתנאי מוכרח אצל הרמב״ם זה וידוי. מעשה שהיה עם החפץ חיים הקדוש פעם הוא עלה לדבר בפני הישיבה ברדין וזה היה כמה ימים לפני ראש השנה והוא עמד ותהה מה החרדה הנוראה שמקובל לפחד לפני ראש השנה וכך היו דבריו הלא מהי התשובה? חרטה על העבר וקבלה לעתיד אם כן אפשר להתחרט על העבר ולקבל לעתיד והכל יבוא על מקומו של שלום מה כל החרדה וכך היה מורגל בפיו של החפץ חיים תשובה איננה דוב ואין מה לפחד ממנה כי אין צריך אלא חרטה על העבר וקבלה על העתיד אלא הם עיקרי התשובה לעיכובה אז יוצא מדברי הראשונים עיקרי התשובה המעכבים הם חרטה, עזיבת החטא, קבלה לעתיד ווידוי ועל כן נעסוק עכשיו בהם ונבאר דבר ראשון זה חרטה הבן איש חי זכר צדיק לברכה אומר אדם צריך להתחרט על מעשיו הרעים מפני מיאוס החטא דהיינו צריך להבין שהחטא רע ולפיכך הוא מואס בו אבל אם הוא מתחרט בגלל שהוא ירא מעונש והוא מתפח... מתפחד שיבואו עליו צרות ויסורים זה לא תשובה אמיתית אלא חרטה שהוא עשה דברים מאוסים. יש דרגות רבות בתשובה זו למעלה מזו, וגם בחרטה. למרות שכתוב בגמרא בחגיגה ה' כל העושה דבר עבירה ומתחרט בו מוחלין לו מיד. אבל יש חרטה ויש חרטה. יש המתחרט על חטאיו כמי שאיבד כמה פרוטות ויש שמרגיש שהוא איבד את כל רכושו זה שונה לחלוטין פעם נתנו דוגמה מה זה בקשת סליחה שאדם מכה סליחה אדם מתחרט מכה סליחה לאחד היה עדנית בשפה של הגג, בבא הרוח, הפילה את זה על תינוק שבא להוריו אחרי עשר שנים. והתינוק מת. הוא ירד למטה, שמע צעקות, מה קרה, מה קרה? אמרו לו, הרגת את התינוק. והם בוכים, בוכים, בוכים. הוא אומר, אוי, סליחה. אני לא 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 שמתי לב, לא ידעתי, לא זה סליחה, אני מבקש סליחה, ובא לעלות. זה נקרא סליחה? אפשר למחול על דבר כזה? הקדוש ברוך הוא אומר, סלחתי כדבריך. איך שאתה מבקש את הסליחה, ככה אני סולח לך. אם בעיניך זה נראה פרוטות, אז אני סולח לך לפי הרמה שאתה הבנת. אם אתה מבין שכל הרכוש שלך הלך, אז הסליחה היא גמורה. ודאי. אז החרטה על מה? אדם מתחרט כי הוא פוחד שאחר כך הוא יקבל עכשיו בחתימה כמה גזרות קשות לשנה הקרובה, מזה הוא פוחד לכן הוא מתחרט? או בגלל שהוא מרגיש שהוא איבד את הכל והוא עשה נזקים בעולמות והוא ביזה את הקדוש ברוך הוא והוא מרד בו והוא הכעיס אותו והיה כפוי טובה? תלוי איך אתה בא עם איזה חרטה. לא הרי חרטה זו כחרטה זו כותב הרב דסלר במכתב מאליהו צער החרטה מנקה את טמטום החטא אדם שעושה עבירה עבירה מטמטמת ונהיה לו טמטום אבל אם אתה מתחרט ממש החרטה מנקה את הטמטום הוא מביא את דברי הרמח"ל במסילת ישרים שהעוון סר ממש מהמציאות ונעקר. במה? בזה שעכשיו הוא מצטער ומתנחם על מה שהיה למפרע. בזה אדם עוקר לגמרי מהמציאות את העוון שהיה ואת הטמטום שבו. אפשר לתפוס את זה גם במושגים אנושיים, כמו שאומר החובת הלבבות. כאשר יחטא אדם לרעהו ואחר כך יביע חרטה אמיתית על מה שחטא לו, זאת הסיבה העיקרית שחברו ימחל לו, כי הוא מרגיש שהוא מבקש מכל הלב. כך גם אצל הבורא יתברך שמו. מי שמראה לו שאכפת לו על החטא שעשה והוא מתחרט עליו, יועין לו לסליחה וכפרה ולשון הזהב של רבי אליעזר פאפו הפלא יועץ זכר צדיק לברכה בספרו יעלזו חסידים אומר ככה התשובה צריך שיתחרט חרטה גמורה על עוונותיו וחטאיו ופשעיו אשר פעל ועשה بلوكي كميشي متحرات ام عسى دوار يفسد على يدو ادوم زهاب، متبع الا يو يوتر مما شيمتحرات ميشي هراجت بنو يحيدو كاكا اللي لتحرات ولو هراجت بنو يحيدو وأرقت عظمه إمو عصا شو تشوبه نه جهنوم.بيأو ترم زي تحرك على شرمل أولي بوب يتصم من تحت يدولا خيس لملك رم يوم أيام بنورا عشر لق دولتون ده وجمال عيما تضطن حكر. מי שהיטיב לך ומחיה אותך ונותן לך לראות ולשמוע וללכת ולהבין והכל ואתה משתמש בכל הכוחות שהוא נותן לך נגדו זה לא אדם פשוט המלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שחייך נמצאים אצלו ביד ככה בשנייה הוא מוציא אותך מפה אחרי דבריו אין צורך להוסיף איזה גודל חרטה צריכה להיות, כאילו הרג במו ידיו את בנו יחידו, ככה צריך להתחרט. החפץ חיים אמר שמוטל עלינו להגיע לידי על חרטה. והגאון רבי נפתולי טראפ אמר אבל שתהיה חרטה וחזר ואמר אין אנו צריכים אלא חרטה אבל חרטה לא מילים של חרטה לא מילים שבלב יראו בשמיים שזה חרטה אמיתית מעומק הלב ננסה להבין בדוגמה אדם היה לו כרטיס הגרלה על מיליונים דולרים והיה צריך לקנות משהו בסופר והיה חסר לו חמישים דולר בלית ברירה לא היה לו נאלץ למכור את הכרטיס לאחר יומיים בהגרלה הכרטיס הזה זכה במאות מיליונים דולרים איזה חרטה תהיה לאיש הזה הרי זה היה בידו והוא איבד את זה בידו בחרטה הזאת לווה אותו כל ימי חייו, כל ימי חייו. והוא mm -hmm. יראה את ההוא שקנה ממנו את הכרטיס, סוגר עסקאות, קונה בתים, קונה מגרשים, נוסע ברחבי תבל, מכוניות פאר, מפזר כסף, בונה, עושה, וואי וואי וואי. כל זה היה לו ביד, הוא הבאת. זה נקרא חרטה. מסופר על הגאון רבי דוד מזלעטיפלי זכר צדיק ברכה שדיבר פעם בענייני תשובה וגם הוא הסביר במשל. השיר השקיע כספו ורכושו בסחורה אחת והעביר את הכל בספינה למדינה אחרת והיא טבעה מה גודל החרטה, כל רכושו היה באותה אונייה? ואז הוא אומר, למה לא חילקתי את זה בכמה אוניות? למה לא לקחתי את הזה? למה לא עשיתי ביטוח? למה לא, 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 כל מיני לא, לא, לא עולים לו. עכשיו, איזה חרטה יש לו? לא, אין לו כלום, נשאר בלי כלום. כלום. עשרות שנים שהוא עבד, חסך, ואסף, והכול, הכול נפל. ברגע אחד. רבי שמואל מסלוני נשאל פעם על תשובה וחרטה הלא לכאורה מי אינו מתחרט לאחר שפשע נגד קונו? אמר אתם יודעים מה זה חרטה? אספר לכם בעיצומה של המלחמה רוסיה הגדולה מעצר ניקולאי ציווה לשלוח ספינה עם מטען אסטרטגי למקום מסוים אמרו לו השרים הדרך הזו מועדת לפורענות ואנחנו לא בטוחים שהספינה תצלח את הדרך לא כדאי להסתכן אמר להם צייתו לפקודותיי ואל תמרו את פי <עשו>, עשו כפקודתו לאחר ימים טבעה הספינה הגיע המכתב לידיו התעלף במקום מרגשי החרטה שתקפו, זה החרטה. מה זה חרטה אצל האמוראים? אחד משרפי מעלה הקדושים, גמרא בקידוש אינפ"א, אחד מגדולי האמוראים, כל פעם שנפל על פניו אחר התפילה היה רגיל לבקש ולומר הרחמן יצילנו מיצר הרע. כל פעם אחרי התפילה, הוא אומר, הרחמן יצילנו מיצר הרע. יום אחד אשתו שמעה מה הוא אומר. אמרה בליבה כמה שנים פרש ממני מחמת זקנותו. כבר זקן. מה זה שהוא אומר הרחמן יצילני? מייצר הרע. יום אחד, כאשר היה יושב בגינה ושונה, קישתה את עצמה בתכשיטים, בסמים, אפרסמון, ועברה לפניו פעם אחת ופעם שנייה. אמר לה, מי את? אמרה לו, אני עונה פלונית מפורסמת. ביום חזרתי לכאן, טבע אותה. אמרה לו, אם לי את הענף הקטן בראש הדקל, אענה לך. קפץ ובילה. <קפץ> לאחר מעשה בא לביתו, אשתו הסיקה את התנור, עליו ישב בתוך האש בתנור המושג והתכוון להמית את עצמו. אמרה לו אשתו מה אתה עושה? אמר לה כך וכך היה מעשה איתי עכשיו. אמרה לו אשתו זה הייתי אני. לא האמין לה. עד שנתנה לו את הסימן שהביא לה מהעץ. אמרה לו הנה. ביקשתי ממך שתביא לי. הבאת. הנה. הנה. אמר לה מכל מקום אני התכוונתי לדבר איסור. וכל ימיו של אותו צדיק התענה עד שמת באותה מיטה. אתם יודעים מי זה היה? רבי יחיא. לא יאומן כי סופר. הרי לנו שהצדיק הזה מחמת עוצם חרטתו על המעשה. שכביכול עשה, כי בסוף זה אשתו, רצה להשליך עצמו לכבשן האש, שיתכפר לו עוונו. וגם לאחר שהתברר לו שהמעשה לא היה אסור, לא נחה דעתו, ועד סוף ימיו לא חדל מלעסוק בתיקוני תשובה. זה חרטה. מה אמר דוד מלכנו? וחטאתי לנגדי תמיד, תמיד, תמיד. בדמעתי ערסי אמסה, דמעות, נחלי דמעות יורדים לו כל לילה. אז קיבלנו מושגים מה זה חרטה. כן, זה לא אומרים, זה מתחרט, זה זה זה. דבר שני זה עזיבת החטא. הגאון רבי בן ציון הבא שאול המשיל אנשים שמחפשים ועושים תיקונים שונים טרם עזיבת החטא לאדם שהרים גחלת והיד שלו מלאה כוויות והוא חושב לאיזה בית חולים כדאי ללכת לקבל טיפול רפואי ועדיין הגחלת ביד הלא לשוטה יחשב קודם כל זרוק את הגחלת אחר כך תחשוב מה לעשות אז קודם כל צריך לעזוב את החטא, אחר כך לעשות תיקונים. חתם סופר בשבת שובה דרש. יש רבים טועים בעניין התשובה, מרבים בתהילים, נסגרים בבית הכנסת, מוסיפים מעשים טובים. אבל הם לא שווים על רוע מעלליהם וזה מפיתוי יצר הרע אומר כן כן תגיד תהילים. כל היום כל הלילה בלי הפסקה אבל הם לא למדו חלקו תשובה ברמב״ם שעיקר תחילת התשובה יקבל עליו האדם לעזוב חטאיו עד שיעיד עליו בורא עולם שלא ישוב עוד למעלליו הרעים ועל זה נאמר קודם כל סור מרע, אחר כך מעשה טוב. וכן דרש החפץ חיים ברבים בישיבה בראדין אמרו סליחות, השתיק את כולם ואמר מכי הסליחות נתקנו כדי לספר לקדוש ברוך הוא שחטאנו הרי ידוע לפניו הכל אלא האמירה של הסליחות זה שאנחנו צריכים לקבל עלינו לא לשוב עוד לחיסלה ומהי התשובה אומר הרמב״ם שיעזוב החוטא חטאו ויסירו ממה חשבתו ויגמור בליבו שלא יעשינו עוד ועזיבת החטא מעיקרי התשובה הסבא מנוורדוק ממחיש מה ההכרח לעזוב את החטא והוא אומר את זה בשפה ציורית מוכרח להגיע הזמן שיעזוב את העבר ויתחיל לחיות בדרך התורה הרגע הזה הוא רגע כי איך יעשה? היום מעט ומחר מעט למה הדבר דומה? אדם שיש לו מטבח טרפה רוצה לעשות הכשר אומר איך אני אשוב ברגע אחד לשבור את כל הכלים ולקנות בפעם אחת כלים חדשים זה הפסד גדול. אני אעשה מעט-מעט, אשבור כלי אחד ואקח כלי אחר כשר. אחר כך עוד כמה זמן, שני, אחר כך שלישי, עד שנגמור. אדם זה לשוטה יחשב. כי ברגע שהתערבב הכלי עם השאר, והיה הכל טרפה. וגם אם יחיה חיה מטושלח וישבור ויקח וישבור ויקח, לא ינצל מן הטרפה. אלא על כורחנו צריך לשבור בפעם אחת את הכלים לקנות חדשים או להגיע אל הכל כך ממש בחובת הלבבות אם לא יפקיר ויעזוב מיד מה שמפריע לו המפריע לא יניח אותו לעולם מי שרוצה לשוב ולהתרומם מהנפילה ממקום העבירה וכטובל ושרץ בידו חייב ומוכרח לעזוב את מקום העבירה אי אפשר להניח רגל אחת במקום העבירה ורגל אחת במקום המצווה אין דבר כזה אלא צריך לעזוב את המקום אין עיצה אלא להימלט אדם חייב להשתחרר מהעבירות איך אפשר לשוב בתשובה כל זמן ששקוע עדיין בעבירות? הרבה מקוצק בא לפניו אדם בעל מידות רעות שהיה מרבה בתעניות אמר לו הרבה אתה יודע למה אתה דומה? למי שרוכב על סוס בידו רובה הורג בני אדם וכדי לכפר על הרציחות שהוא עושה בדרך הוא נותן לסוס להיות בתענית יש טיפש יותר גדול מזה אדם עובר עבירות חמורות ונותן לגוף שלו לסוס תענית עושה תענית והוא חושב שהוא חיפר על הכל רוצח יומם ולילה עושה עבירות ובסוף אומר אני אעשה תענית מרעיב את הסוס וחושב שהוא פטר את הכל אל תענה את גופך תפשוט מעליך את כל העבירות בעל הבית ישראל מגור זכר צדיק ברכה אחרי תפילה בשבת קודש ניגש לבחור שעמד לידו ואמר לו דיברת באמצע התפילה שבועיים אל תיכנס לביתי הבחור אמר מישהו דיבר אליי ולא עניתי אמר לו הבית ישראל אם ככה לא תיכנס אליי ארבעה שבועות ניגש לבחור השני אמר לו דיברת באמצע התפילה שבועיים לא תיכנס לביתי ענה הבחור אני מתחרט ומבטיח שיותר לא אדבר באמצע התפילה אמר לו אני מזמין אותך לקידוש זה לפחות הבין עשה עבירה מתחרט ההוא במקום להתחרט ממציא תירוצים הוא דיבר הוא זה לא עניתי לא זה כך חינך בעל בית ישראל את התלמידים, תירוצים והצטדקויות זה מעשה של יצר הרע. חרטה, עזיבת חטא, קבלה לעתיד, זה מיצר הטוב. חכמים שואלים ביום הפ"ו, איך אדם מבעל תשובה? והם עונים באותו הפרק ובאותו מקום ובאותה אישה. כדי שהתשובה תהיה שלמה צריך שאדם יעמוד בניסיון שבו נכשל ושעכשיו הוא יתגבר על יצרו ולכן אמרו באותו פרק באותו מקום באותו אישה אבל חלילה לחשוב שכדי לעשות תשובה שלמה הוא צריך לחפש את אותה אישה באותו מקום <laughs> לא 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 זה התכוונו לא לא כתב בספר חסידים סימן קסאז אל יאמר האדם שחטא הרי אמר רבי יהודה באותה אישה באותו מקום באותו פרק הקיים זה כי שמא האישה תחפוץ להזדקק ויהיה לו חטא אפילו אם לא יבצעו כלום אבל הוא יגרום ולא אמרו שאדם יביא עצמו לדאבון הכוונה של רבי יהודה זה שאם קרה ונזדמן לו שאותה אישה הייתה באותו מקום, ואז הוא עמד בזה ולא חטא, זה בעל תשובה ממש. אבל אסור לאדם להביא את עצמו לידי ניסיון. והוסיף בלקט יושר: שמעתי דרך שמועה, לא ידעתי ממי שאחד רצה לעשות תשובה באותה אישה, באותו מקום, באותו זה, ועבר פעם שנייה. עכשיו העיקר השלישי, קבלה לעתיד. מסופר על ילד, הוריו עניים השקיעו עמר רב כדי לקנות לו חליפה לבר מצווה. אבל מה קרה? הם ראו שהחליפה כבר לא תתאים לו לשנה הבאה. כנראה רצו לקנות לו עד החתונה. בתום 13 שנה ביקשו מהבן שילבש שוב את החליפה, ומה היה גדול עושרם שראו שהיא עדיין עולמת אותו. ולא זקוקים לקנות לו חליפה חדשה. גם בגיל 15 ראו שזה נשאר אותה מידה ולא צריך לקנות. אבל התחילו לדאוג לבריאות של הילד, הילד לא מתפתח. ככה גם ברוחניות. כל שנה צריך להשתפר ולגדול בתורה, ביראת שמיים, במעשים טובים. ומי שלא גודל ונשאר באותה קומה סימן שהוא לא מתפתח יש לו תסמונת כלשהי ואיך גודלים? על ידי קבלות שמקבלים לעתיד להשתנות ומקבלים עוד משימות כדי להשתנות יש מעלות לקבלות בספר יסוד בו שורש העבודה כותב מי שלא מקבל דבר מה על עצמו ביום כיפור נחשב כטובל ושרץ בידו. חייב לקבל קבלות. בספר לקט רשימות משגיח רבי נתן ווכשטפויגל זכר צדיק לברכה אומר כל תענית שלא קיבל עליו מבעוד יום תענית אינה תענית דהיינו אפילו אם הוא יתענה לשם שמיים זה לא נחשב תענית וכן מצינו צדיקים נודרים בעת צרה מדוע הם לא נותנים לצדקה? התירוץ הוא כי קבלה צריך להיות שינוי בגברא לא שאני נותן צדקה ופתרתי את עצמי צריך להיות שינוי באדם עצמו אם אתה רוצה שיום כיפור יותיר עליך איזה רושם זה רק על ידי קבלה לעתיד רבי יחזקאל לוינשטיין זכר צדיק ברכה סיפר הכרתי בית הכנסת שלא צבעו אותו שנים רבות ויום אחד נכנסתי אחרי שסיידו וצבעו ונראה כאילו בנו אותו עכשיו חדש התעוררתי מכך ואמרתי לעצמי ומה סיוד, שזה רק שכבה קטנה כקליפת השום הפך את כל הצורה של הבניין כל הבית כנסת נהיה מפואר על אחת כמה וכמה כשאדם מתקן ומשנה דרכו ומקבל קבלות חדשות הוא ממש בריאה חדשה זה לא תוספת על משהו זה כבר מישהו אחר לגמרי המנורות פה אתם רואים חדשות, היו כבר צהובות, כמה שנים מציבות, החלפנו הכל, תראו זה אור חדש, כאילו היום נכנסנו לבית הכנסת מחדש. אם אדם קבל קבלה זה לא האדם פלוס קבלה, זה אדם אחר, בריאה חדשה. אז דבר ראשון צריך התבוננות מה לקבל. כל אחד זקוק להתבונן מה ראוי לו לקבל ולעשות זאת במנוחת הנפש ויכול להיות שזה ייקח שעות עד שבן אדם יגיע להחלטה מה לקבל זה לא צריך להיות בפזיזות ושאחר כך הוא לא יכול לעמוד בזה גם דבר שני צריך לקבל דבר שהוא מסוגל לעמוד בו אם מקבלים דבר קשה מדי, תפסת מרובה לא תפסת. והחתם סופר אומר, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגיך. כשאתה בא לעשות דבר חדש, כשאתה הופך להיות בריאה חדשה על ידי התשובה, אז צריך מעקה לגגיך, צריך גדרים וסייגים. זאת אומרת אם קיבלת משהו נגיד שהחלטת שאתה תקום עכשיו בנץ כל הזמן נגמר אין יותר לפספס קריאת שמע וזה, וזה אין בנץ מה קורה אם אתה לא עומד בזה צריך גדרים וסייגים אז או קנס 200 שקל כל פעם שאתה לא קם או יום תענית או זה יכריח אותך לעמוד כי 200 שקל כפול חודש זה יותר מהמשכורת מה שלך. אתה לא תוכל לעמוד. אתה קיבלת ביום כיפור. אז כל מה שתקבל, אם לא תעשה לזה גדרים וסייגים, לא תעמוד. תגיד ניסיתי ולא הלך. לא מותק, זה לא קבלה. קבלה זה קבלה וצריך לעמוד בה. סיפרנו בהרצאות האחרונות על הרב שך זכר צדיק ברכה בזקנותו הוא היה נוהג לקרוא ברכת המזון מהסידור הוא יודע בעל פה אבל הוא החליט שהוא קורא מהסידור ביום אחד באמצע ברכת המזון רואים בני הבית שהוא עוצר חושב חושב, פתאום הוא קם באמצע הברכה. מתחיל שוטט בבית. כולם הולכים אחריו, פוחדים משהו, אולי חס ושלום, אירוע מוחי או משהו קרה. מצא איזה סידור, חזר למקום והמשיך. אחרי שהוא סיים, שאלו אותו, סבא, איך, מה, אמרו, מה קרה? אמר להם, קיבלתי קבלה לקרוא ברכת המזון מהסידור. ובסידור הזה שקראתי, הגעתי לשורה שהיא מטושטשת. אז יכולתי להגיד בעל פה ולהמשיך. לא, אבל קבלה זה קבלה. אני קיבלתי לקרוא מהסידור, לא בעל פה. אז אני חייב לקרוא מסידור, ופה זה מטושטש, אז אני חייב סידור אחר. אז חיפשתי סידור, מצאתי שהשורה בסדר, המשכתי. קבלה זה קבלה. לא עוברים על קבלות. זה הכוח של יום כיפור. זה הכוח של תשובה, קבלה לעתיד. ידועים דברי הגאון מווילנה, כל מה שאדם יכול לשלוט על יצרו, זה דווקא לפני שהוא מצוי בתוך מצב של עבירה. אבל אם הוא כבר במצב של עבירה, שום דבר לא יועיל לו. לכן חשוב מאוד לקבל גדרים לפני שנמצאים בעיצומו של ניסיון. אם אדם יודע, נגיד שהוא עובר ברחוב, וברחוב הזה תמיד יש מראות אסורות, הוא צריך לגדור גדרים, שהוא לא יוצא בשעות שיש אנשים, או רק ככה, או מסיר את המשקפיים אם יש לו, או עושה כך הוא צריך איזה גדרים, אחרת הוא חוזר על אותם מצבים, הוא תמיד יכשל. אדם שרוצה לחזור בתשובה ממשהו הוא צריך לעשות גדרים איך הוא לא מגיע לידי הניסיון כי אם הוא יימצא בו הוא ייפול צריך להיות לפני הניסיון חכם לא להגיע על ידי הרי אתה מתפלל בבוקר ואל תביענו לידי ניסיון אתה אומר אל תביענו ואתה הולך לניסיון אתה חייב לגדור גדרים הרב שבדרון זכר צדיק ברכה אומר כשהוא שאל פעם את הרב שלו, רב לייב חסמן, זכר צדיק ברכה, מה לקבל לקראת יום הדין? אמר לו, תחשוב על דבר קטן מאוד, שבוודאי תוכל לעמוד בקיומו כל השנה. כשאמר רב שולם, חשבתי על דבר מה? חשבתי על משהו קטן, כמו שהרב אומר, אמר לו הרב, עכשיו תחלק את זה לחצי ואת זה תקבל על עצמך. עד כדי כך שאדם יקבל עליו דבר קטן, אני אמרתי היום אחר הצהריים שאני קיבלתי לפני שנים רבות, קיבלתי על עצמי קבלה קטנה. מה הקטנה? זה לא אומר שמקבלים קבלה קטנה ועוזבים את כל השולחן הערוך ואת הכל, כן? עושים הכל, אבל צריך תמיד קבלות. להשתנות, להיות בריאה חדשה. קיבלתי קבלה שאני לא מברך לאכול משהו אלא בישיבה. עשרות שנים ואני עומד בזה. כל פעם שאני רוצה לאכול, לשתות, משהו, אני יושב. ואם אין לי מקום לשבת, אני נשען על אלחנן או אני נשען על מי שנמצא לידי. אני אומר לו לא, תעמוד רגע אני נשען ואני מברך קבלה זה קבלה זה לא צחוק אז אדם צריך לקבל קבלות הרב שך אומר שאפשר לקבל קבלות גם לזמן מסוים למשל מקבל קבלה עד חנוכה לא כל השנה עד חנוכה אפשר לקבל קבלה לימי בין הזמנים אפשר לקבל קבלה שבחתונות הקבלה שלי היא כזאת וכזאת אצלנו יש קבלה כולם שלא הולכים לחתונות כן קבלה פשוטה לא מסתבכים ולא כלום ו כמובן הולכים רק לשל קפץ שזה הכל שם בהכשר עם האוכל ועם התזמורת ועם הכל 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 בנשים באולם לבד וגברים באולם לבד הכל הכל מסודר יש גם אפשרות לקבל מקסימום ומינימום <coughs> בשפתי החיים מובא שהמשגיח הרב דסלר היה אומר בשם אביו יש לקבל באופן כזה שגם אם אתה לא עומד במקסימום, לפחות אתה עומד במינימום. ועל ידי זה הם ממשיכים הלאה כשמתאפשר עד שמגיעים למקסימום. נגיד בן אדם אומר אני חייב לעשות כל יום בין אחד לעשרה חסדים. אז אם הוא מצליח לעשות עשרה יום, אפילו יותר, אין בעיה. אבל אם הוא לא הצליח, היה עסוק, טרוד, היה לו כל מיני בעיות וזה, אז לפחות אחד יש לו מינימום שהוא לא עובר אותו. והלאה, כמה שיכול. זה דוגמה. האדם יכול לקבל על עצמו כל מיני דברים. פה בקהילה, כמה שזכור לי, נכון, חמישה חסדים, מה, ביום, בשבוע, במה? אפילו יותר. כל אחד עושה חסדים. כי הרוצה להנצל מגוג ומגוג יעסוק בתורה וגמילות חסדים. יש שני עמודים שמחזיקים את העולם. תורה וגמילות חסדים ועוד אחד העבודה. קורבנות או תפילה נגיד אדם מקבל על עצמו ללמוד ארבע שעות אבל לא פחות משעתיים. אז אם הוא לא הצליח היום ארבע שעות הוא לא עבר על הקבלה את השעתיים הוא עשה אבל השאיפה שלו ארבע שעות ולכן זה נקרא חכם עיניו בראשו כי יכול להיות שיהיה דברים שלא יוכל לעמוד אז לכן הוא מתחם את זה מינימום במקסימום עוד דבר בקבלות לקבל בפרטות לא בכללות לדוגמה אחד מקבל על עצמו להתחזק בלימוד לא יחזיק מעמד ויפול מהקבלה לכן יש לקבל דרך משל ללמוד רצוף סדר א' או תחילת סדר או בשישי שבת כל אחד מקבל על עצמו באופן פרטי מוגדר ואם מקבל על עצמו שמירת העיניים הוא לא יוכל לעמוד בזה אלא אם כן יאמר שאני היום נמנע חמש פעמים שומר את העיניים או אני לא עובר ברחוב זה וזה וכן הלאה אז זה אדם לפחות אומר דברים שהוא יכול לעמוד בהם, אבל אם הוא יגיד כללית אני שומר את העיניים, מה יקרה אם עכשיו הוא ייכשל? שבר את הקבלה. אבל אם הוא אומר סך מסוים, כמובן שהוא ישתדל לשמור לגמרי, אבל הוא לא התחייב בפה, לא קיבל קבלה על מה שהוא לא יוכל לעמוד. אז לכן הוא לא יפר את הקבלה. עוד דבר, צריך לקבל על הראשית, על ההתחלה. רבי נתן בוכפטפויגל אמר שרבנו יונה אומר על המשנה בעבוד מצווה גורד מצווה, עבירה גוררת עבירה, הכל תלוי בהתחלה. כי אחרי ההתחלה כבר אין בחירה. אם בחרת במצווה זה כבר יגרור מצוות, אם בחרת בעבירה זה כבר יגרור עבירות. אז לכן הכל תלוי בהתחלה. כשמתחילים סדר, כשמתחילים ללמוד, כשפותחים זמן, ראשית השנה, ברכה ראשונה בתפילה, כל התחלה קובעת. הגאון מוילנה אומר מי שמקבל על עצמו עול תורה בהתחלת היום, יצליח כל היום ויינצל מביטולים. אדם שקם בנץ, היום שלו אחרת לגמרי. הכל הולך אחרי ההתחלה. ויש עוד דבר, את הקבלות לכתוב, ככה עשו הגדולים, והיו כותבים השנה קיבלתי קבלות אלה ואלה, ואחר כך שנה אחרי זה קיבלתי זה וזה, ואחרי זה בודקים ורואים, עמדנו לא עמדנו איך עמדנו וכן הלאה, ומטפסים הלאה, ממשיכים לטפס, לדוגמה פה בכפ"ז, כולם היום, יש להם את הדבר הזה את הברכה הרי אני מכוון להשלים מאה ברכות בכל יום ולברך כמצוות חכמים ויש לנו פה את הכוונות מתחת לברכה כולם מסתכלים בזה כולנו מקבלים על עצמנו להגיד למעלה משלושים כוונות לפני קדיש כולנו יודעים את הכוונות בעלינו לשבח וכן הלאה, על כל דבר ודבר קיבלנו על עצמנו ואנחנו עושים את זה. הרבה קבלות קיבלנו, לא אחת, לא קטנה, הרבה. עומדים בזה, ברוך השם. וזה מתפשט גם למקומות אחרים, גם מחוץ לארץ התחילו, במקומות נוספים פה בארץ. יש פנקסי קבלות של החפץ חיים, רבי חיים עויזר, הסבא מקלם, הסבא מסלובודקה, רבי ישראל סלנטר, לייפ חסמן, רבי שולם שבדרון, רבי יצחק בלאזר, הרב שך, רבי חיים פרידלנדר, הרב נתן, רבי יהודה זאב סגל, הרב מרדכי צוקרמן, כל הצדיקים האלה, אלה הם פנקסי קבלות, שהיו כותבים כל קבלה וקבלה, לא בעלי תשובה. גאוני הגאונים היו עושים קבלות ורושמים בפנקס, ויש את הפנקסים. הגאון הרב לופיאן היה אומר עדיף לכתוב הקבלה בכתב מאשר לקבל בעל פה, כי זה מחייב יותר. מומלץ פעם בחודש או שבועיים לעבור על הקבלות לראות שהכל תקין. הרב יחזקאל סרנה אמר המחזור של יום כיפור צריך להיות מונח על השולחן כל השנה כדי לזכור מה קיבל על עצמו ביום כיפור ומה יצא מזה בפועל. מישהו ראה אצל המנצ'סטר ראש הישיבה היה מונח על השולחן כל ימות השנה מחזור יום הכיפורים וצריך לקבל בלי נדר. בעל החידושי ערים נהג לומר ביום כיפור אין יצר הרע לעבירות. אבל מה עושה היצר הרע? ברגע שבן אדם מחזיק ספר תורה ומקבל על עצמו להוסיף בלימוד או מקבל על עצמו להתכוון בתפילה והוא לא אומר בלי נדר הרי זה כמו שבועה בנקיטת חפץ ואם הוא לא עומד בזה הוא אומר עוון גדול וחמור שבועת שקר ולכן צריך להיזהר מאוד לקבל בלי נדר והבא לטהר מסייכין אותו מן השמיים החלק האחרון בעיקרי התשובה שמעכב זה וידוי יש אנשים חוזרים בתשובה בלב, לא מתוודים בפה, וחסר להם עיקר התשובה וידוי בפה. רבנו בחייה בכד הקמח בערך וידוי אומר, מעיקרי התשובה וידוי דברים, יתחרט אדם בליבו ויתוודה בפיו. ולכן אומר הכתוב בפרשת הקורבנות וזה הדבר וזה הדבר אשר תעשה להם לקדש אותם לכהן לי לקח פר אחד בן בקר ואלים שיניים תמימים והוסיף את המילה וזה הדבר לא אמר וזה אשר תעשה להם וזה הדבר רמז לעתיד כי מי שאין לו קורבן אז יביא דברים ויתכפר לו. מה יקרה כשאין קורבנות? אז וזה הדבר. הדיבור של האדם יהיה במקום הקורבנות. וצריך להתוודות על כל חטא. ונפסק בה רמב״ם, כל המצוות שבתורה, בין עשה בין לא תעשה, אם עבר אדם על אחת מהם בזדון או בשגגה כשעשה תשובה וישוב מחטאו חייב להתוודות לפני האל ברוך הוא שנאמר איש או אישה כי יעשו מכל חטות האדם למעול מעל בה' ואשמה הנפש ההיא והתוודו את חטאתם אשר עשו זה וידוי דברים והוידוי הזה אומר הרמב״ם זה מצוות עשה דאורייתא ממשיך כיצד מתוודה אומר אנא השם חטאתי עוויתי פשעתי לפניך ועשיתי כך וכך ויפרט מה הוא עשה <אח> והרי ניחמתי ובושתי במעשיי ניחמתי זה התחרטתי אני מתחרט ובושתי במעשיי ולעולם איני חוזר לדבר הזה זה עיקרו של וידוי וכל המרבה להתוודות ומעריך בעניין, הרי זה משובח. אז לא מספיק מה שהוא מפרט בליבו את מעשיו, אלא צריך דווקא בפה. הגאון הרב דסלר אומר, כאשר אדם מוציא את הדברים בפיו, הדברים נקבעים בליבו. כי הדיבור גומר וקובע את המחשבה. וזה גם העניין של חלויות שחלים בדיבור כי הדיבור הוא גומר את דעת האדם לפעול חלוט כמו שאמר הכתוב סלחתי כדבריך מתי אני סולח כשאתה מדבר כדבריך כמו הערך של הדברים שלך אז ביארנו את עיקרי התשובה שמעכבים את התשובה לפי רוב הראשונים חרטה, עזיבת חטא, קבלה לעתיד ווידוי. אז צריך לחזור עליהם תמיד בשביל לזכור. טוב, זה השלב הראשון, ועכשיו אנחנו מגיעים לפאנצ' ליין. תשובה מאהבה ותשובה מיראה. התשובה זה דבר עצום וגדול. זה מתנה שאי אפשר להבין. על פי שכל זה לא ייתכן שאדם ירצח ויהיה לו על זה כפרה עושה תשובה ונמחל לו איך אפשר להבין את זה בשכל? אפשר להחזיר את הבן אדם? מילא עשה תשובה והחזיר את הבן אדם אפשר להבין אבל מה שעשה עשוי ולא ניתן לשינוי אז מה מועיל לתשובה? אי אפשר להבין את זה אבל בואו נראה מה החילוקים בין יראה לאהבה תשובה מה זה תשובה מאהבה זה כשהחוטא מתחרט על גוף העבירה שעשה נגד הבורא יתברך כמו שאמר הסטייפלר זכר צדיק ברכה מי ששב מאהבה ذا <زه> مستعير على حيت حت ما شايع بعنيان عوار بنفشو علو تهبال على شعسان يقدر تصونه يتبرح هليلهذه دغما אחד לקחו אותו, מכרו אותו למדינה אחרת ואחר כך התפתח והכל ונהיה עשיר גדול. מאל המקום שהוא היה צריך אז הוא ביקש שיביאו לו שפחות שעבדו בבית והביאו לו כמה הוא לא היה אדם קל, וממש היה רודה בהם. והיה מצער אותם, ונותן להם לאכול מעט, ומבזה אותם. ויום אחד התברר לו שאחת מהשפחות זה אמא שלו. איזה צער יש לבן אדם הזה עכשיו, וואי וואי וואי, מה עשיתי, מה עשיתי, מה עשיתי. זה מה שאנחנו עושים לקדוש ברוך הוא. אבינו מלכנו, נותן לנו הכל, פרה אותנו, הביא לנו, נותן לנו הכל, ומה עשינו לו? ביזיונות, מרדים, פשעים, חטאים, מה לא? מי שחוזר בתשובה מאהבה אז העיקר אומר הסטייפלר הוא מצטער על עיקר החטא מה שהוא עשה בעבר ונפשו עליו תאבל שעשה נגד רצונו יתברך הרב שך זכר צדיק לברכה אמר האהבה באה מתוך ההכרה שאנחנו בריה שפלה וקטנה נגד בורא עולם ומכירים בשפלותנו מול רוממות הבורא דבריו והלב נבהל איך עשיתי כדבר הזה, איך יכולתי לחטוא נגדו כעין מה שכתב הרמב״ם ביסודי התורה האיך היא הדרך לאהבתו ויראתו? בשעה שהתבונן האדם במעשיו וברואיו הנפלאים הגדולים, ויראה מעין חוכמתו שאין לה ערך ולא קץ. מיד הוא אוהב ומשבח ומפאר את אהבה גדולה, לדע את השם הגדול. כמו שאמר דוד המלך עליו השלום צמאה נפשי לאלוהים לאל חי וכשמחשב בדיבורים הללו עצמם מיד הוא נרתע לאחוריו ויפחד ויודע שהוא ברייה קטנה שפלה אפלה עומדת בדעת קלה מעוטה לפני תמים דעות כך גם השב מאהבה מתבונן בשפלותו מול רוממותו של הבורא יתברך. פעם נתתי דוגמה ככה פשוטה בשביל שאדם יבין כמה הוא אפס אפסים. והוצאנו קלטת שנקראת נמלה אול סיפרי. אול סיפרי והנמלה. היה פעם שחקן כדור, כדורסל שתי מטר עשרים. ואמרנו שפעם הוא הלך בשכונה וראה ככה קבוצה של נמלים עומדת ופתאום אחת מזדקרת ואומרת לו וואלכ אתה לא תעבור פה בשכונה <אח> הוא שמע איזה צפצוף כזה הסתכל למטה וזה ראה את החבילה הזאת של הנמלים וזה וראה את העזת פנים הזאת עומדת וזה הרגליים האחוריות אתה לא תעבור אז הוא אמר לה, כדאי לך לתת לי לעבור. לא, היא צועקת. ומעוררת את כל החבורה שם, שכולם יצעקו. הפגנה נגד הרפורמה. בושה, בושה, בושה. בקיצור, הוא לא היה לו זמן כי היה לו משחק כדורסל. הוציא את הבוין הבומבילה שלו, ומעך פשוט את כולם, מעך אותם ככה. מה המרחק בין אול סיפרי לנמלה? שתי מטר עשרים. אם היינו רואים את זה במציאות, שזה קורה, שהוא עומד ומסתכל עליהם, וזה היינו מתחלפים מצחוק כאילו, מי את שאת עומדת מולו? באיזה כוח? באיזה מה בא, מה? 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 מה שווה האיום שלך? מה? אנחנו, אם נהיה בירח, ונסתכל על כדור הארץ, זה כמו שאנחנו רואים את הירח, כזה קטן. ככה, כזה קטן. אנשים נראה? לא נראה אנשים. ויושבים פה אנשים, גוש עפר, ומורדים במלכו של עולם. ויש שבעה רקיעים, מהלך חמש מאות שנה, בין רקיע לרקיע, וכל רקיע חמש מאות שנה, והקדוש ברוך הוא, ועומדים פה הזעתותים האלה, ומעיזים פניהם. ומעיזים פניהם. איך יכול להיות? אומר הרמב״ם, אתה צריך להבין שאתה ברייה מעוטה ושפלה. מול רוממות הקדוש ברוך הוא. אז אם בן אדם מסתכל על זה, אז הוא צריך להתפעל. איך הקדוש ברוך הוא בכלל מתייחס אליו? מי אתה? לא רואים אותך בכלל, מלמעלה לא רואים אותך בכלל, אתה לא קיים. איך השם מתייחס אליך, מטפל בך, שומע את התפילות שלך, עוזר לך, מסייע לך, מלכו של עולם. ולא רק זה, גם בחר בך שתהיה מהעם שלו, עם סגולה, ואומר בני בכורי, מפרגן לך, וישראל אשר בך התפאר, ואהבתי אתכם. מה זה? ואתה מה אתה מחזיר לו? מה אתה מחזיר לו? אמרנו עוד דוגמה. אחת אמרה לי איך אני יכולה לאהוב את מי שאני לא מכירה? צודקת. היא לא מכירה את הכדור. איך היא תאהב מי שהיא לא מכירה? מי שהיא רואה היא יכולה לאהוב, אבל מי שהיא לא רואה היא איך היא תאהב אותו? מה? איך אוהבים? אמרתי לה, מה היה קורה אם את היית ביום, יום אחד מקבלת מכתב ובפנים היה צ'ק? פותחת את הצ'ק, כתוב חמשת אלפים דולר מהדוד מאמריקה. אה, hey, מאיפה יש לי דוד? לא ידעתי שיש לי דוד באמריקה. טוב, לא שואלים שאלות, הוא לא השאיר כתובת, לא טלפון, לא כלום. פורטים את הצ'ק, מתחילים לקנות, שופינג. עובר חודש, עוד צ'ק. חמשת אלפים דולר מהדוד מאמריקה, אה, איזה דוד מתוק, כבר הוא נהיה מתוק, ראית אותו? לא, אבל הוא מתוק, כי אם הוא שולח לי, הוא מתוק, אחרי החודש עוד צ'ק, לחגים עשר אלף דולר, וואי, אני אוהבת אותו, אה, אבל לא ראית אותו, אז אם מקבלים צ'קים, אוהבים גם מי שלא רואים ואם מקבלים את כל החיים ממי שלא רואים, לא אוהבים אותו. ודאי שאוהבים אותו. ואהבת את השם בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. הרב אביגדור מילר, זכר צדיק ברכה אומר: תשובה מאהבה זה כשאדם עושה את התשובה בשעה שהשעה סוחקת לו זה מעלה גדולה, לא בגלל ייסורים, מחלות, צרות, לפני כלא, לא. זה נקרא מאהבה. אתה עושה תשובה לא בגלל דוחק השעה, לא בגלל דברים שכופים אותך, שאין ברירה, רק השם יכול לעזור. אז מאהבה זה כשאתה מכיר את גדלות ורוממות השם ואתה רוצה להתקרב אליו. זהו, החלטת שאתה מתקרב לבורא. מה זה תשובה אמרנו? שובה אליי. תשובה ישראל עד השם אלוקיך, גם אם אין עבירות. שובה עד השם, להתקרב לשם, קרבת אלוקים לי טוב. זה תשובה פחות או יותר מאהבה. תשובה מהיראה. زي لو مكع على الحيط بجلال عبره شو عصار وركن انح بجلال عونش وعمد لكبل لو بجلال شو متحرط على الحيط مع عبره هم لدجما يجيدو سلام كبليم عونش وممشخ معبر اول بجلال عونش ميرى وحوزير תשובה מהיראה אומר הרב אביגדור מילר זכר צדיק ברכה זה עקב צרות למה זה דומה אבא מקבל מכתבים מהבן שלומד בישיבה אם דורש הבן בשלום אביו גם כשלא חסר לו כלום זה אומר שההתעניינות של הבן באבא ובמצבו זה התעניינות כנה אמיתית אבל אם הוא שואל אבא מה שלומך אני צריך דמי כיס אז זה לא באמת אתה מתעניין באבא אתה רק פותח בדרך נימוס לומר אבל בעצם אתה מחפש אבא שחרר אבל עלינו לדעת שגם תשובה מיראה מקובלת היא לא דומה לאהבה אבל מקובלת בספר שיחות מוסר וחוכמה ומוסר כתוב איך נראית תשובה מהירה מתקרב יום הדין אדם יודע שביום הכיפורים הוא נחתם לטוב או להפך או שיהיה הצלחה או שיהיה אסון מתחיל לפחד أزل خيره، أزل رعام، أزل ملحمة، وهو واحد، وهو يداس الدين كوير، شو ميراي حلشة؟ هدام جنب ب. פתאום הוא הבין שכנראה מהמצלמות הוציאו את הפרופיל שלו ותוך זמן קצר יגיעו אליו. ואז הוא מגיע לתחנת משטרה, מודה: אני, אני, אני גנבתי, מחזיר את החפץ וזה. זה נקרא שהוא חזר בתשובה? האם הוא מתחרט על הגניבה? לא, אם לא היה מצלמות, הוא היה נשאר עם זה. הוא לא מתקן בזה שהוא הזיר את הגניבה, הוא לא מתקן את עצם המעשה ואת החרפה ואת הגנות שבמעשה. זה לא מטריד אותו. יש לו רק חשש מה יהיה העונש, מה הביזיונות בטלוויזיה, מה העונשים. זה תשובה מהירה. אדם חוטא, מדבר לשון הרע, מתבטל מדברי תורה, מתקרב יום כיפורים, הוא מפחד שיגזרו עליו עונשים. אבל עם כל חולשתה של תשובה זו, יש בה עיקרים גדולים. מה העיקרים? קודם כל בזה שאתה חוזר בתשובה זה אומר שאתה מאמין שיש בורא עולם שמשלם שכר ונותן עונש. יפה, יפה. קודם כל אתה מאמין. דבר שני, אתה יודע שיש לו לא מצלמות. הקדש ברוך הוא משגיח על כולם בלי מצלמות אבל הוא יודע בדיוק מה עשית ואתה יודע שעיני משוטטות בכל הארץ והוא רואה הכל ואתה גם מודה שהוא מלך העולם ואסור להמרות את פיו ואתה גם מודה שיש דין ויש דיין כל הכבוד כל הכבוד יפה יפה חוזר מיראה אבל מודה בכל הדברים האלה לא מתחרט על עצם המעשה, רק הפחד. אבל הפחד מראה שיש ממי לפחד, אז אתה מודה שהוא קיים, כל הכבוד. לא כמו אלה שאומרים איפה הוא היה בשואה. שאלה דבילית. איפה הוא היה? מה זה איפה הוא היה? מה זה איפה הוא היה? יש או אין? אם יש, מה אתה שואל? תגיד שאין. הכי טוב. לא, אבל מחפשים שהוא יהיה בשביל להאשים אותו. מוכנים להגיד שהוא נמצא בשביל להאשים אותו. אז אם הוא נמצא והוא מסוגל לעשות דברים כאלה כמו שאתה מפחד, ואומר אז הוא גם יכול לעשות לך עם השאלה הזאת. אז למה אתה לא מפחד? תשובה מאהבה. הגמרא במסכת יומא פ"ו, אמר יש לקיש, גדולה תשובה שזדונות נעשות לו כשגגות, שנאמר שוב הישראל עד אדוני אלוהיך כי חשלת בעווניך, העוונות יחשבו כשלון, שגגה. אבל עווניך זה מזיד, למה קורא לזה מכשול? אמר יש לקיש, גדולה תשובה שזדונות נעשות לו כזכויות, שנאמר ובשוב רשע מרשעתו ועשה משפט וצדקה עליהם, הוא יחיה. אלא פה מדבר מאהבה, פה מדבר מיראה. רואים שהעושה תשובה מאהבה מהפך את הזדונות לזכויות. העושה תשובה מיראה זה נהפך הזדונות לשגגות. לא יאומן כי יסופר. אדם עשה עבירות הכי הכי גרועות. הכי גרועות. עשה תשובה מאהבה כל העבירות הפכו מצוות, כל העבירות הפכו מצוות, זכויות, מה זה? מישהו יכול להבין דבר כזה? איך זה יכול להיות? בספר משנת יוסף מוכיח מן המקראות כתוב: "וישב ראובן אל הבור" אומר המדרש אמר לי הקדוש ברוך הוא לראובן מעולם לא חטא אדם לפניי ועשה תשובה ואתה פתחת בתשובה תחילה חייך שבן בנך עומד ופותח בתשובה תחילה ואיזה הוא הושע שנאמר שוב הישראל עד אדוני אלוהיך באמת ראובן הוא היה הראשון שחזר בתשובה אדם הראשון חזר בתשובה, קין עשה תשובה, אז למה השם אומר לו אתה הראשון? השם אומר, אמר לו הקדוש ברוך הוא ראובן מעולם לא חטא אדם לפניי ועשה תשובה ואתה פתחת בתשובה תחילה מי יודע את התשובה? כן? מה זה בדיבור? הוא אמר בדיבור, מה אתה אומר? استمرت ما عنش بولفني كان مي عود استشمعوا عود از تشمعو بهور كاشر على بور بلأ رأيت يوسف قرأت بجده وامر يلد اننو واني انا اني פרש רש"י, אנא אברח מצערו של אבא. עכשיו אבא, התברר לו שאין ילד, אין יוסף. איפה אני אברח? אחריות, זה הבן הבכור ראובן. אחריות! אנא אני בא? אנא אברח מצערו של אבא? אז פה רואים שמרומז שני מיני תשובה. הוא אמר לאחים שלו אנא אני בא הכוונה מה יהיה איתי אדם צריך לתת דין וחשבון על המעשים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא ואם הוא חוטא יענש אז מה זה אנא אני בא זה תשובה מהירה אנא אני בא בא לגיהינום איפה אני בא אבל בסתר בסתר דבריו שומעים גם תשובה מאהבה אנא אברח מצערו של אבא, איך מריתי את פי אבי אהובי, המטיב לי תמיד מעודים ועד היום הזה. אמרנו זה חרטה על עצם הדבר. חרטה על עצם הדבר זה חרטה מאהבה. זה אהבה. שאתה רוצה לעקור בעצם את עצם המעשה. זאת תשובה שראובן חידש. עד אליו לא מצינו שהחוטאים יתעוררו להתחרט על מעשיהם מפני אהבת השם, מהכרת גדולתו, מפני הבושה לפניו, בשל התחושה שבמקום להכיר טובה לבורא עולם הייתי כפוי טובה והמראתי את פיו. זה לא עשו אדם הראשון וקין. ולכן גם התשובה של בן בנו הושע הייתה שובה ישראל עד השם אלוקיך שלא תהיה התשובה רק מה שנוגע לך שאתה רוצה לכפר את העוון ולא לקבל עונש אלא תשוב עד השם אלוקיך ותחשוב מה עשית נגדו איך לא שמעת בקולו זאת תשובה המשובחת, תשובה מאהבה הגאון רבי יצחק קוטנר זכר צדיק ברכה מבאר את החילוק בין שתי התשובות קצר וקולע תשובה מיראה זה הקדוש ברוך הוא רואה אותי תשובה מאהבה זה אני רואה את הקדוש ברוך הוא מדהים תשובה מהירה, הקדוש ברוך הוא רואה אותי, ואני מפחד, כי הוא רואה אותי, הוא רואה מה עשיתי, ואני אקבל עונש. זה תשובה מהירה. תשובה מהאהבה, אני לא רואה את עצמי. אני רואה את הקדוש ברוך הוא. אני רוצה לעשות לו נחת רוח, אני רוצה לעשות רצונו. אני רק רואה אותו, לא רואה את עצמי. זה תשובה מהאהבה. עכשיו בואו נבין. למה אדם שעושה תשובה מאהבה זוכה שעוונות נהפכים למצוות? אפשר להבין שאם אדם עשה תשובה, נגיד השם מחליט, למחוק לו את הכל זה דבר, מתנה שאין כדוגמתה, אי אפשר להבין את זה. אחד חייב בבנק מיליון דולר, ואומר לו, מנהל הבנק אם אתה תתחרט על זה שהיית פה ב בסכום כזה נכבד, תתוודא, תתחרט, תקבל עתיד וזה, אז אני מוחק לך את החוב. איפה יש דבר כזה? מעיפים את המנהל הזה מהבנק. שגם יגיד, אני אכניס לך את המיליון של החוב, שיהיה לך זכות. זה בכלל טרה לה לא, לא, לא. זה כבר יענישו את מי שהכניס אותו לבנק, לא רק אותו. אז יש כמה הסברים איך יכול להיות שבתשובה מאהבה הכל נהפך לזכויות. הברכת שמואל מבאר בשם ריבו הגאון רבי חיים מבריסק, זיכרונם לחיי עולם הבא. הוא אומר ככה: מכיוון שלא ניתן לקיים במציאות את מצוות התשובה אלא אם כן חתם מתחילה נמצא בדיעבד שהעבירה עצמה נעשתה הכשר מצווה כי היא מאפשרת לקיים את מצוות התשובה מה אומר? הבריסקי רוב אומר ככה תקשיב אי אפשר לקיים את מצוות התשובה בלי חטא על מה חוזרים מתשובה? על חטא על זדון, על פשע, על מרד אז בעצם החטאים שעשינו הם ההכשר למצוות התשובה כי בלעדיהם לא יכולנו לעשות מצוות התשובה לא, זה מסביר שמה שהתשובה היא גם לא, לא מחייבת דווקא תשובה מעבירות אפשר לשוב אל השם גם בלי עבירות המטרה לשוב זה להתקרב אליו אבל עכשיו אנחנו מדברים על אלה שעברו עבירות בעצם זה שהם עברו עבירות הם הכשירו את האפשרות לעשות את מצוות התשובה ועל כל עבירה שהם עשו הם צריכים לעשות תשובה על אותה עבירה אז כל העבירות הכשירו מצווה שהיא נקראת תשובה. על כל עבירה יש מצווה של תשובה, על כל עבירה מצווה של תשובה, על כל עבירה מצווה של תשובה. אז לכן יכול להיות שכל העבירות הפכו להיות מצוות. כי הם עשו את מצוות התשובה על כל העבירות, אז ממילא יש לך מצוות התשובה על כל העבירות והכל הפך להיות מצוות. כי העבירה הפכה להיות הכשר מצווה היא הגורמת שאתה תוכל לעשות אז ממילא הפכו כל העבירות למצוות כל זה בתשובה מאהבה הצער מפני החטא שאתה עשית חטא אתה באמת מצטער על מה, אתה לא רוצה בקיום החטא כבר, די, הכרת בעצמך שאתה מואס במה שעשית, אתה מצטער על החטא. זה גרם לך לשוב בתשובה. אז לכן זה נהפך להיות מצווה. בתשובה מהירה, אפילו שאתה עשית תשובה, אבל לא החטא הכשיר את התשובה, העונש הכשיר את התשובה. פחדת מעונש בגלל זה עשית לא, מצ... לא, לא החטא גרם לך לתשובה העונש מהחטא אז לכן זה לא יכול להתהפך למצוות זה אומר הבריסקרו הגאון הרב קוטלר אהרון קוטלר זכר צדיק ברכה אומר לפי דרכו כך נראה לי שעיקר הטעם שהזדונות עצמם נעשים כזכויות זה על פי המבואר במסכת קידושין ל"ט. כתוב ישב ולא עבר עבירה נותנים לו שכר כעושה מצווה והגמרא מעמידה את זה כגון שבא דבר עבירה לידו וניצה למנה ואחרי שחוזר בתשובה עם כל הגדרים, ובאותו דרגת הניסיון כמו בשעת החטא, כמו שאמרו באותו מקום באותה אישה וכולי, ועכשיו הוא בתכלית החרטה ועזיבה עד שיעיד עליו יודעת העלומות שלא ישוב לחטא עוד, בזה הוא עוקר את החטא מעיקרו ונחשב כאילו מעולם לא חטא וזה על בסיס מה שכתוב בקידושין ישב ולא עבר עבירה נותנים לו שכר עושה מצווה אז אם בן אדם עשה תשובה שהוא נכשל באשת איש נגיד והזדמן אותו מקרה והוא לא עבר אז מה קרה עכשיו? ישב ולא עבר עבירה נותנים לו שכר כעושה מצווה כי זו תשובה אמיתית למה הוא מתחרט על עצם המעשה והנה היה לו באקראי אותו ניסיון והוא מאס בו ולא עשה אז הוא התחרט באמת בגלל עצם המעשה שזו תשובה מהאהבה לא בגלל פחד והוא לא עבר עבירה נחשב לו כעושה מצווה כתוב במפורש אז הוא לומד משם איך זה פועל. וזה אומר, וככה כתוב בספרים, עקירת הרצון כעקירת החטא. עכשיו, אני עקרתי את הרצון, לא רוצה יותר לחטוא לשם, לעולם, לעולם. חזרתי בתשובה אמיתית, לעולם. נעקר הרצון, הרי מה גרם לחטא? רצון, עכשיו אין לי רצון, לא רוצה מואס. אומר הקדוש ברוך הוא, אם היה לך ההכרה שיש לך עכשיו, אז, לפני החטא שחטאת, היית עובר? בטח שלא, בטח שלא, רק לא הייתה לי את ההכרה, מה שהיה חסר זה ההכרה. אומר הקב"ה אם אתה עוקר את הרצון אני עוקר לך את החטא לא כאילו אתה עומד לפנם ולא חטאת מדהים באה <עברה> לידו ולא <עשה> כאילו עשה מצווה כל העבירות שעשה באו לידו והוא חטא בהם ועכשיו הוא עשה תשובה אז נמחקו כל העוונות תשובה מוחקת אבל סוף סוף באו לידו באו לידו והוא קיים מצווה עכשיו מצוות התשובה אז זה מצב של בא עבירה לידו ולא עשה מה מקבל? שכר כי מי שעשה מצווה הרב נטע פריינד אומר בפשטות תשמעו מה הוא אומר יש מצווה לשוב בתשובה שווים בתשובה נמחקים כל העוונות אז אין לך כלום נמחקו העוונות אבל על ידי התשובה על כל, מצ... על כל עבירה עשית מצוות התשובה אלה הזכויות שיש לך אמרנו שמעבירות הופך להיות זכויות איזה זכויות? של כל מצוות התשובה שעשית על כל העבירות. כמה היה לך? מיליון? מיליון מצוות של תשובה יש לך עכשיו. העבירות נמחקו ועכשיו יש לך מצוות של התשובה. במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים אינם יכולים לעמוד. למה? בגלל שהרשעים יכולים להפוך עבירות למצוות. אבל צדיקים אין להם את מצוות התשובה כמו כמו עבריינים אין להם אז לכן הם גדולים יותר מהם עוד הסבר בעל השם משמואל אומר מי ששב מאהבה התשובה שלו נובעת שהוא חש שהתרחק ממקור החיים מהקדוש ברוך הוא והוא מבין מה הוא איבד בעוונות שלו ככל שיש לו יותר עוונות הוא מתמרמר יותר בנפשו והצמאון והכיסופים אצלו לשוב אל השם גדולים מאוד יוצא שהזדונות שהוא עשה הם הסיבה שגדל אצלו הצמאון לשוב לאבא בשמיים והאהבה בינו לבין הבורא מתרבה לפי גודל העוונות שלו ולכן נהפכים כל הזדונות לזכויות כי הם קרבו אותו לאביו שבשמיים כמו רבי אלעזר בן דורדיה, כמו יוסף משיטה כמו יקום איש צרורות, כל אלה גילו את אהבת הבורא בן רגע, בן רגע. בא שואל ושואל את הרב מסטמר זכר צדיק ברכה שאלה: בוא נניח שעבירות הופכות לזכויות אבל יש עבירות שהן איסורי הנאה מכל מקום הוא נהנה מדבר עבירה אומר לו לא קשיא קיימה לן מצוות לב להנות ניתנו לכן אחרי שנעשה מכל העבירות מצוות בעבירות הוא נהנה מהעבירות, היו איסורי הנאה, אבל עכשיו מה הם הפכו להיות? מצוות, ומצוות לאו להענות ניתנו, אז מה אכפת לנו שהוא נהנה בזמנו? שהרי ממצווה מותר להענות, מצוות לאו להענות ניתנו, אז לכן אין שום בעיה אשלה הקדוש אומר במקום שבעלי תשובה עומדים אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד מדרגת בעלי התשובה גדולה אפילו מצדיקים גמורים אבל זה רק במי ששב מאהבה מי ששב מיראה צדיקים גמורים עדיפים ממנו הבני סוכר כתב הגאון הגדול רבנו אחידה זכר צדיק ברכה הוא אומר שיש ארבעה חילוקי כפרה זה רק למי ששב מיראה אבל מי ששב מאהבה אין לו ארבעת חילוקי כפרה וזו המעלה הגדולה למי ששב בתשובה מאהבה והוא עדיף מצדיק גמור כי הוא לא תלוי בארבעת חילוקי כפרה בעוד שהצדיק כן עכשיו תשמעו דברים שאוזן לא שמעה הצלח זכר צדיק ברכה הנודע ביהודה אומר כשאדם עושה תשובה מאהבה התשובה מתקנת גם את הזמן האבוד זה לא שמעתם את הימים שהיה שרוי בעבירה והוא מבאר את זה על פי החכמים גדולה תשובה שמארכת שנותיו של אדם או בשוב רשע מרשעתו הוא יחיה כלומר עד עתה ימים היו מתים בלי שום חיות כיוון שעשה בהם עבירות אבל היום שהוא עשה תשובה מאהבה והזדנות עשו כזכויות, הימים קנו חיות למפריע בגין הזכויות. לא יאומן כי יסופר. הרי כתוב שבעולם האמת הגאון מוילנה אומר יש דין וחשבון. מה זה דין וחשבון? דין על העבירות וחשבון על הזמן שעשית את העבירה שיכולת לעשות מצווה. לקחת את הזמן לעבירה במקום למצווה אז דנים אותך גם על הזמן לא רק על העבירה, גם על הזמן שאיבדת. ופה אומר לנו הנודע ביהודה שמחזירים לך את הזמן. מה שהיה מת, נהיה חי. כאילו זה זמן שהשקעת במצוות. כי אותן עבירות הפכו להיות מצוות. החתם סופר, זכר צדיק ברכה, מעריך בכמה מקומות. איך מה שאמרו חכמים שנעשין כזכויות איך זה? איך זה? פשט פשוט הוא אומר. אדם היה רגיל ללכת לתיאטרון הולך לבתי קולנוע חזר בתשובה שלמה מאהבה הכל מתהפך לזכויות ביום הדין יבואו ויעידו ביום פלוני הוא הלך לבית הכנסת ביום פלוני הוא הלך לישיבה ועסק בתורה למרות שבאותו יום הוא הלך לתיאטרון ועבר עבירות חמורות ככה הדבר נהפך לזכות ונעשה ממנו הליכה לבית המדרש ולבית הכנסת מי שגזל מחברו כסף וכשהוא חזר בתשובה מאהבה, החזיר את הכסף והתחרט, עשה תשובה והשיב את הגזלה, נחשב לו בשמיים שחילק צדקות. לא גזלן, נדבן. לא רוצח, מחייה מתים. אדם הרג בן אדם, אומרים לו, לא, אתה חזרת מאהבה, אתה אחיית מת. הכל הופך להיות זכויות בואי! מה שהוא אומר. בשבת תשובה הוא אמר ככה עכשיו מאהבה נעשים לו זדונות זכויות כל כזית נבלה שהוא אכל נחשב לו קורבן פסח בירושלים זה נקרא נהפכים זכויות ממש, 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 זכויות, זכויות, לא כאילו ממש. וזה אומר החתם סופר, יש על מי לשען. בספר לקט יושר, אומר דברים מתוקים, אנחנו אומרים בבידוי, אבל אנחנו ואבותינו. מה אתה תוקע את אבותינו פה? לא מספיק מה שאתה עושה, עוד אתה מוסיף ואתה אומר גם אבותינו, מה זה? אז הוא מסביר שמה, למה אנחנו מכניסים גם את אבותינו? אז יש מסבירים כי אבותינו ‫שרישו בנו את החטאים, כי זה עובר בגנים. אבל הוא אומר ככה, מפני שאמרו חכמים עושה תשובה מאהבה עוונותיו נעשים זכויות אז אבותינו ודאי שעשו תשובה מאהבה, נכון? אז אנחנו מזכירים את החטאים שלהם שהם הזכויות שלנו עכשיו אנחנו חטאנו ואבותינו אבל מה הם עשו? הם עשו תשובה מאהבה אז מה זה נהפך החטאים שלהם? זכויות אז אנחנו מזכירים אותם שאלנו זכויות של אבותינו. הגאון רבי יצחק מברדיצ'וב, זכר צדיק ברכה, פגש פעם רשע שעבר עבירות להכעיס. אמר לו, דע לך, אני מקנא בך. הכופר הזה תמה, רבי, רבי, מה אתה מקנא בי? מה יש לקנא בי? אמר לו כל יהודי יש לו סיכוי ותקווה לחזור בתשובה שלמה כשאתה תחזור בתשובה העבירות שלך יהפכו לזכויות מי יוכל להתחרות איתך בדרגה הגבוהה שתהיה לך? יש לך הזדמנות לקבל שכר גבוה מה שאין לי אנחנו לא חטאנו כל כך איך נהפוך את הכל לזכויות? נמצא שיהודי צריך להיות שרוי בשמחה והתרגשות עצומה בשעה שהוא זוכה לעשות תשובה מאהבה כי ברגע אחד נהפכים העבירות למצוות והוא זוכה בין רגע ללא כל מאמץ במצוות ומעשים טובים שבשמיים זה נחשב שקיים אותם בפועל במוסר השכל ממעשה דרבי אלעזר בן דורדיה המשגיח הגאון רבי רוחם אמיר אמר רעיון נפלא רבי אלעזר בן דור, דורדיה נעשה בעל תשובה גמור וביקש מהערים שיבקשו עליו ומהימים ממי לא בסוף הניח את ראשו בן ברכיו גאה בבחייו יצאה נשמתו ואז יצתה בת קול ואמרה רבי אלעזר בן דורדיה מזומן לחיי העולם הבא. בכה רבי ואמר יש קונה עולמו בשעה אחת. המשגיח הקשה זה שהוא קנה עולמו בשעה אחת בעולם הבא אבל עדיין הוא נעדר מצוות מעשיות שהיה עליו לקיים הוא עבר עבירות כל ימיו בסדר קנה עולמו מה עם המצוות שהוא היה צריך לקיים אז הוא אומר ככה לא ניתנו מצוות אלא לצרף בהן את הבריות כי בלי מעשים אדם לא משתנה אבל מי שעושה תשובה מאהבה בזדונות נעשים כזכויות נחשב לו כאילו קיים כל המצוות בקום עשה לא זו בלבד אלא שמצוות האלה שנופלות בחלקו במקום העבירות הן לא סתם מצוות מצוות בשלמות כאילו בכל הפרטים והדקדוקים ויש להם חשיבות גדולה ומדרגה נפלאה. עושה תשובה מאהבה, כל המצוות שהוא קיבל מהעבירות הן בשלמות לגמרי, ומחזירים לו גם את הזמן. לא יאומן כי יסופר, אתם שומעים? זה אם אדם מתחרט על עצם המעשים הגרועים שהוא עשה ורוצה להתקרב לבורא מעתה ועד עולם. לא בגלל עונש. בספר מלל לאברהם מביא המחשה במשל בחור עשיר חשק באישה ענייה יפת תואר היא סרבה לא רוצה בשום אופן שידל והציע לא מעוניינת אחרי ימים השפיעו על דעתה שכנעו אותה שכדאי לה בחור מתאים, יפה תואר, שלם בהשכלה, חשיר גדול, הסכימה, והתחרתה שסרבה, והתחילה לבכות, כתבה לו מכתב, מוכנה להינשא, קיבל את המכתב, שמח, קבעו זמן לחתונה, הכינה נדוניה במשך חודשים כפי כוחה, ענייה, וקודם החתונה פרצה שרפה והכל עלה באש. באה לחתן רק עם הבגדים שעליה. פניה נפולות, עצובות והיא דאגה איך יגיב החתן. שמע החתן מה קרה? הרגיע אותה: אל תדאגי כלתי. אתן לך נדוניה חדשה כי יד המלך. ברוך השם אני אדם עשיר הקרובים עוד עודדו אותה ואמרו לה מזל גדול שנשרפה לך הנדוניה כי אם היית מגיעה איתה היו מעקמים את האף איזה נדוניה מה זה סוג ג' מי שכל ימיו עבד את השם ועשה מצוות, במעשים טובים, עם כל זה כשהוא יגיע למעלה לפמליה של מעלה למלאכי השרת ויבדקו את המעשים ימצאו פגמים וחסרונות בכל המעשים. מי יכול להגיד שהוא עושה מצוות בשלמות על כל הצדדים עם הכוונה הם שבע עשרה תנאים שלמדתם בעל פה, מי יכול? אבל מי שחזר בתשובה ועושה תשובה מאהבה, אז דונות, הופכים לזכויות. ואם הקדוש ברוך הוא מעניק נדוניה, הרי הוא נותן לך עכשיו זכויות במקום העוונות, זה נדוניה שלו. את הנדוניה שלו ייתן ככה שכמו שבן אדם עשה מצוות, שלא בשלמות, בלי כוונה, בלי כלום, מה פתאום? כי יד המלך נותן נדוניה בלי שום דופי, בלי חסרון. נמצא שכל הזדונות הופכים להיות מצוות טהורות להפליא. ועל זה אמרו, במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. כמובן בתשובה מהמה. לסיום נביא את חידושו של הכתב סופר מי ששב בתשובה מאהבה הקדוש ברוך הוא פורע לו גם עבור מה שהיה מצטער בגין עוונותיו עד שחזר בתשובה המדרש אומר אמר בי אבון אם זכיתם הרי אני הופך לכם הקללות לברכות ככתוב אם בחוקותיי תלכו מה זה הכוונה הופך קללות לברכות הלא הקללות כבר עברו ומביא אחר כך ברכות מלבדם מסביר הכתב סופר חכמים אמרו בתשובה מאהבה זדונות נעשים כזכויות אם כן נמצא צדיק למפרע נמצא שהאדם הזה הוא היה צדיק למפרע ולא היה ראוי כלל העונש לכן מהפך לו הקדוש ברוך הוא את הקללות לברכות ומשלם לו תחת אשר עינה אותו עד ששב בתשובה הברכות יש פסוק כזה, כאשר אין ניתנו, נכון? בסוף, נכון? מה זה כאשר אין ניתנו? מכירים את הפסוק הזה? איך? שמחנו כי ימות אין ניתנו. אז הקדוש ברוך הוא פורה על האדם על כל הזמן שהוא עינה אותו בגלל שהוא עוד לא חזר בתשובה, נותן לו ברכות עכשיו כנגד הקללות שהוא היה נחנש בהן קודם. אז רואים מה החילוק בין תשובה מהיראה לתשובה מהבעל. מה הבעיה? כבר טפס עוד מדרגה. במקום לפחד, <אד> למה לפחד? מה אתה מפחד מהעונש? לא צריך לפחד. תצטער באמת על מה שעשית, על המיאוס שעשית, ותבקש קרבת אלוקים מעכשיו והלאה, ולהיות מחובר אליו ולא מנותק, ונגמר הסיפור, אתה הופך את עצמך לצדיק גדול יותר מהצדיקים של הדור. כל העוונות שלך יהפכו לזכויות שלמות, ולא יהיה לך הפסד של זמן, ושום טענה לא תהיה עליך בשמיים. ואם אתה מת חמש דקות אחרי זה, מכריזים עליך כמו על רבי אלעזר בן דורדיה אשריך רבי פילן בן פילן שאתה מזומן לחיי העולם הבא בלי דין, בלי משפט, ישר, תסוס, נכנס לי בפנים, לא כדאי, אה? אז אתם מוכנים לעשות תשובה מאהבה כמו שלמדנו או לא? אז אנחנו נעמוד כולם כי מי שעושה תשובה בציבור זה נחשב לתשובה מאהבה יש לו כפרת עוונות גמורה תגידו הרי הריני מתחרט על כל העבירות שעשיתי בכל ימי חיי ובגלגולים קודמים باني متبياش باني راتسال احزور عليهم ومكبل علي لاولاب شالله احزور عليهم شو باراني متحريت ومتبدي انا الشام حتاتي حبيتي بشاتي וכל אחד ירהר מה הוא יודע וכולי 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 וכולי. באי רצון מלפני אבינו שבשמיים שיקבל תשובתנו מאהבה אמן. אמן. הרי אני מכוון לקיים מצוות עשה של התשובה. במצוות חכמים